הלכתי לתנא הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, אז ישבתי שם בכולל, יושב לידי איזה אברך, מספר, הוא קנה דירה, וקנו כמה דירה, הרבה דיירים, בניין, הוא התחיל לבנות את הבניין, תחילת הבניין, הסבא יברח, הלך לחפש אותו. אין, הלך על קבלן, מה הוא עשה התלמיד שלי? הלך עשה 6 שעות רק תודה. רצוף, לא ביקש פעם אחת. תודה לך שנבח, זה לא הקבלן, זה אתה. ככה רצית שניתן את הכסף. אתה רצית שהוא יברח, אתה רצית שנשאר בלי דירה. אין רע בעולם, כל מה שאתה עושה, כל טובה עושה. 6 שעות רק תודה. אין עוד בתך. עכשיו כל הדיירים עשו מפגש. אז הוא סיפר להם שהוא עשה 6 שעות תודה. אמרו לו, תודה על מה תודה? מי הם? אמר להם, מי לקח לכם את הכסף? השם, לא הקבלן. הוא רק מכה של השם. רק מכה של השם, הקבלן. מה זאת אומרת? מה? השם נתן, השם לקח. אומרים על בן אדם, לא על כסף. מה הוא השם? אני רוצה להסביר להם קצת אמונה, קצת תודה. אמר להם, אני עושה כל יום חצי שעה תודה. הוא רק רוקה, צמא, והם לא מבינים אותו. אמר להם, מה שטויות, השם זה בכי שאתה בשמו. אנחנו לא מבינים את החשבון של השם, השם עושה רק טוב. קיצור, הרד, לא הרבה זמן יחסית, הקבלן פגש אותו. אמר, שמעתי שאתה אומר תודה, שמעתי. תדע לך שיש לכם נס. קיצור, לא משנה הסיפור והספרטים, איפה הוא קיבל כסף, כי לא היה לו כבר כסף. בקיצור, הוא בונה להם את הבניין, כבר הבניין כבר עוד מעט נגמר. כולם התקשרו אליו, אנחנו מודים לך בזכות התודה שלך, יש לנו בניין, את הדירות שלנו.